שמי יוסף שמעון ברזסקי. לפני עשר שנים אחד מהבנים שלי שיחיה הגיע לגיל שלושים ועדיין לא התארס. הוא היה בחור מוצלח, תלמיד חכם, בעל מידות טובות, והיה קשה מאוד בעניין של שידוכי. אך מסתרים דרכי השם. היה זה בשנת תשע"א בחודש טוות וארא בחלום כלומר חלמתי בלילה שאני ואשתי תחיה ובני שיחיה עומדים ליד דלת ביתו של הרבי מלבבית זיכון צדיק וקדוש לברכה בכדי להיכנס ולבקש ברכת הרבי חיכינו בתור הרבה זמן, השעה כבר הייתה 11 בלילה. ואז נפתחה הדלת, אני רואה את הרבי, זכרונו לברכה, עומד על יד הסטנדר ופניו אל הקיר. והגבאי אומר לי, הרבה מאוד עייף, אולי נסכים לבוא מחר. הוא מבטיח לי שמחר אני אכנס הראשון. באותו רגע שאמר מילים אלה הסתובב הרבי, זכרונו לברכה, לכיוון שלנו, והרה בידו ואמר את האנשים האלו, תרשה להיכנס עכשיו. נכנסנו שלושתנו, אני, אשתי ובני הבחור. ניגשתי לרבי, זכרונו לברכה, ושפכתי ליבי בבקשתנו למצוא זיווג הגון לבחור שיחיה. הרבי הושיט לי את ידו הקדושה, בירך אותי כמה שניות. לא שמעתי מה שאמר היה חלום. אחר כך ניגשה אשתי תחיה, והרבי גם בירך אותה. ולבסוף ניגש הבן שלי. הרבי הושיט לו את ידו, בירך אותו זמן רב, אחר כך הרבי הוריד את ידו, הסתכל עליו במבט חד, כמה דקות, בשתק. אחרי זה הוא אמר מילים אלו: עד חמישה שבועות אתה מתארס. אני אחזור על זה. עד חמישה שבועות אתה מתארס. נפלא. הודיתי לרבי בחלום והתעוררתי. בבוקר אמרתי לאשתי, אשתי מגיע לנו מזל טוב. שאלה, מה המזל טוב הזה? סיפרתי לה על החלום. תוך כמה ימים הציעו לנו שידוך עם בחורה מארץ ישראל. לא סיפרתי לבן שלי על החלום, וזאת בכדי שהחלטתו בהסכמתו על השידוך לא תהיה מתוך לחץ בגלל שהרבה אמר כי רציתי שהחלטתו תהיה החלטה מרצונו הטהור. נסענו שלושתנו, אני, אשתי והבן, לארץ הקדושה, ולאחר כמה פגישות נגמר השידוך, אור ליום י"ג שבט, בדיוק, בדיוק, ביום השלושים וחמש לחלום, בדיוק חמישה שבועות, כפי שהרבי אמר. ורק אז סיפרתי לבחור על החלום הנפלא, על הברכה והתאריך המדויק שהתקיים במילואו.